מקום שנחליט לנוח קצת ולדבר קצת על עניין השמות באזור הזה, כמו הקיבוץ להב, למה להב, מה הקשר, כמו עניין ציקלג, כמו עניין דביר או דבירה, כמו עניין הגבעה הזאת שקרויה געת, כמו לגעת, כן? מה זה, מה השמות, עניין שמות פה, יש מה לומר באזור הזה, ואולי בכלל בעוד מקומות, אבל נדבר בהקשר המקומי. לגבי הבאר עצמה, בעצם האזור שלה. אנחנו בתצפית מלמעלה שמנו לב שבעיקר מחיר בית זאג, ראינו יפה את זה שיש רצועת אורך נוחה למעבר והיא בקעת יבל, שחלק מעמק התלם ארוכי למרגלות ערי חברון, בואכה צפונה לכיוון הפרוזדור, כך שיש פה מעבר נוח לבא מהדרום או מהצפון בין אל הנגב ובין מהנגב צפונה. ולכן האזור הזה במעבר מהשפלה ובאזור דרך רוחבית חשובה לחברון ניקז אליו כוחות במהלך ההיסטוריה. כוחות התנגזו לפי דרכים, דרכים התנגזו לפי בארות, כי הרבה פעמים נעו על גמלים או פרדות או דברים בדומה, באזור שלנו בעיקר גמלים. וגם בני אדם זקוקים למים, גם הם צריכים לתדלק פה ושם. ולכן העניין הזה של המפגש בין האדם ובין האינטרסים שלו לבין הטבע והבארות וכדומה הוא מפגש מוליך היסטוריה שאפשר לדבר עליה, אבל נעשה את זה רק על קצה המזלג. בקצה אחד יומד ממש כאן מעבר לנו יש באר נוספת, מרחק של כחצי קילומטר מכאן, שמעת לי מזיכרוני כרגע אשמה, מי שיסתכל במפה יאמר לי. ובמקום ההוא התחולל קרב בין קרב של הצלבנים, כן, ביר בוסטן, ביר אלבוסטן, שם התנהל קרב משמעותי בין הצלבנים לבין המוסלמים, אחד הקרבות המשמעותיים בארץ ישראל, בין ריצ'רד לב הארי האנגלי, המלך האנגלי וכוחותיו, לבין סלאח א-דין. אם נקפוץ הרבה קדימה וננגיע למאה ה-19, הרי את המסדרון הזה של עמק יבל ומורדות תל חליף, תל חוליפה, ניצל אברהים פחה כשפשט על ארץ ישראל כדי לגרש מפה את הטורקים בבואו ממצרים, מדרום לצפון לכיוון רמלה. במסדרון הזה הוא התנהל וגם התנהלו פה קרבות מאסף של העות'מאנים מולו. אם אני קופץ עוד קדימה, אז האזור הזה שוב זכה לניקוז של כוחות במסגרת ניסיון לכבוש את הארץ שצלח, ואכן הם כבשו את הארץ, וזה כמובן במאה ה-20 בראשיתה, ואנחנו עומדים לציין 100 שנה לקרבות האלה ממש בשנה הזאת, שנת 1917, כיוון שאז יצוינו בדיוק 100 שנה. הקרבות באזור הזה הם סוף של אי 1917, זאת אומרת העיקר הציון שלהם באזור יהיו לקראת החגים של שנה הבאה. עליהם אני רוצה טיפה ברשותכם להרחיב את הדיבור. לפני זה ניתן עוד מילה רקע אחת קטנה דמוגרפית. במאה ה-19 מתייצבים באזור הזה אוכלוסיות שפשטו ממשך דורות מארצות ערב, בעיקר מערב עצמה, מערב הסעודית, ואלה שבטי בדואים שהגיעו בחלקם לסיני, בחלקם לנגב, בחלקם מסיני אל הנגב וחוזר חלילה. ועם השנים התייצבו כאן שלושה גושים של, איך לקרוא להם, מטות אב, שבטי על, שמתחתם היו שבטים קטנים יותר. המפגש שלהם, של שלושת הקודקודים האלה, האוכלוסייתיים, היה כאן, באזור הזה, כי גם הם הולכים אחרי הבארות ואחרי השטחים הנוחים למרעה, ואלה שנדחקים לשוליים הממש מדבריים הם כמובן אלה שמאיזשהו סיבה הגיעו לחולשה גדולה יותר. האזור הזה היה מפגש בין שבטי הג'בארת, שהם הלכו מכאן, מפאתי הר חברון, בואכה עזה, הוא מדרום לנו, וזה היה תמיד נתון למחלוקות, לריבים, לקרבות, לפשיטות הדדיות. ישב שבט התרבין, שבט גדול, שבעיקר אנחנו מכירים אותו מאזור ניצנה, אבל בעצם הוא ניסה לדחוק כל הזמן צפונה ולהתקדם לאזור הקל יותר למחיה, כמו כאן, שכאן יש בערך 300 מילימטר גשם לשנה, בעוד שאזור ניצנה יש יותר קרוב לפחות מ-200. אז באופן טבעי טוב יותר לחיות כאן עם מקורות מים וכדומה.
מתחת לג'בארת פעל אזורית כאן במטה הזה שבט שנקרא רמדין. זיכרון לא נמצא ממש על רס אל נקב בקצה של היישוב אשכולות. עד היום ישנו שם יישוב בדואי קבע, יישוב קבע שנקרא רמדין במאה ה-19. עכשיו למה אני מזכיר אותו? לא בגלל שהוא נמצא באשכולות, אלא בגלל שבעצם מרכז הקיום שלו היה כאן, סביב הבאר הזאת, סביב התל הקטן שיש לנו כאן, בעיקר סביב תל חולייפה, שהוא היה מרכז המטה שלו, ושם ישב בית השייח והמוכתר שלו. ולמעשה בפעתים הצפוניים מקיבוץ להב של היום וצפון מזרחה בגלישה לעמק יבל ישב כפר של רמדין. הכפר הזה לא קיים היום, יש לו עדיין שרידים מסוימים, אנחנו בסוף ויתרנו ללכת לשם, אבל רק נזכיר אותם כי הם קושרים אותנו חזרה לאותו שמיר שאמרתי שנחזור אליו, שנהרג, איש דבירה שנהרג ליד חרבת זק. שבט רמדין נדחק מכאן ב-48. הקרבות שהיו כאן היו קרבות מינימליים, כמו שאמרתי, והם כבר היו במרץ 49. כן, כמו שהזכרנו באזור השקולות, גם פה בלהב, להב שוחררה, נכבשה מידי הרמדין, שלא ממש התגוננו, ב-7-8 במרץ 49, ועל אדמות של רמדין תקום להב. רמדין נמחקה ואנשיה נדחקו, נדחקו מזרחה והתיישבו במקום של רמדין של היום, שזה הקצה האדמות, הקצה המזרחי של אדמותיהם על מורדות ערי דהריה, שלוחות דהריה. ואותם רמדין נשארו ללא מקורות מים, כמו שאמרתי, כבר סיפרתי קודם. אלה המקורות שלהם כאן ומסביב לתל. כל אותם בארות שראינו שעמק יבל שופע אותם מסביב, אנחנו כבר לא ממש בעמק יבל, אנחנו כבר באגן נחל אחר, נחל ציקלג, שגם הוא, ההבדל בינינו לבין נחל שקמה זה רכס הזה שחצינו אותו, כך שיש לנו קו פרשת מים גם אורכי כאן, רוחבי אם אתם רוצים, ומכאן המים זורמים כבר לאגן של נחל גרר, שימשוך לכיוון רצועת עזה ויצטרף לנחל הבשור באזור תל ג'מה, ג'מה, קוראים לזה ג'מה. אבל זה סיפור בפני עצמו, ואנחנו בתוך הנחל. למה קוראים לציקלג? אמרנו, עניין יש שמות, מתעסקס בתחת הצל במקומות אחרים. ובכן, הרמדין נשארו ללא מקורות מים, ואז בהסכם ובשתיקה צהל נתן להם להתקיים. גם כל העניין הזה של פדאיון, ואם יהיה לנו הסכם שלום בר קבע עם ירדן או לא, בשנים הראשונות לקיום המדינה לא היה ברור. וגילינו, נקרא לזה הומניטריות, או חולשה, או אוזלת יד, בכל אופן הם הסתובבו פה כל הזמן. וניצלו את הבארות, וראו כאן את מיריהם וכדומה, ומדי פעם היו תגרות אלימות עם פטרולים של צהל, ימים עם משמר הגבול, ובאחד מהם, ב-56, זה כבר די מאוחר, כן, כמו שאתם רואים, בערך אחרי 7-8 שנים, של קו ירוק לא יציב, פרוץ לחלוטין, נפל שמיר. בזה גמרתי את העניין הזה, ואני רוצה להתמקד עוד ברשותכם עוד כמה דקות על עניין היסטורי חשוב אחר, גם הוא קרבי וקשור לתמונה הזאת. התמונה הזאת, לא יודע עד כמה תראו, אחר כך אולי נעביר אותה. היא מופיעה פה, אוי יופי. אז תוכלו לראות אותה גם על השלט. התמונה הזאת היא תמונה של כוח. אבל זה מאוד דומה, זה התמונה הזאת. אבל זה מאוד דומה לתמונה שראית לנו ברוחמה. לא זוכר, אני ממש לא זוכר מה הראיתי ברוחמה. זה לא התמונה הזאת. מה ברוחמה הראיתי? יש שם את הבארות מים, ששם כל העדר הזה של הסוסים. זה היה בירוץ', כן. אוקיי. אבל זה לא התמונה הזאת, פה ממש נוף מדברי, וממש אפשר לשים את זה ולראות, הנה הגבעה, הנה הגבעה הזאת. פה אפשר הכביש, הנה פה הכוח כולו פרוס על הכביש. שימו לב כמה סוסים עומדים פה. כוח של מי זה? זה קורפוס המדבר הרחוב. הקורפוס של בעיקר אנזק, של הכוחות האוסטרליים וניו זילנדים, בראשותו של גנרל שובל, שיגיע עד רחובות, יקבע את מפקדתו ברחובות, ואלנבי אחריו יגיע לנצח סירן ויקבע את מפקדתו שם, עד סוף המלחמה כמעט. אז הכוח הזה, נשים דבר דבור על אופניו. קודם כל, הכוחות הבריטים היו חייבים לנוע עקב זה שהם היו בעיקר כוחות רחובים, עיקר המחץ. אז כבר היה שריון, אבל ממש בראשיתו. ולכן עיקר המחץ וכוח ממונה מוטורי עוד לא היה.
בצורה ברמה משמעותית שיכולה להוליך צבאות. הם לא היו דרכים. מי שהוליך את המלחמה... הם לא היו דרכים. אבל הם כבר נחלו לנו על הדרכים, נכון, הם הדרכים היו גרועות. תוך כדי זה, הם בנו לעצמם פסי רכבת כדי לדחוף את האספקה. נכון. עובר, את חיפה הם ניסו לכבוס בהתחלה. רגע, אני לא בחיפה, איך אתה רץ? קמה להם גדי פעם לחיפה, תן לי לנהל. אז אני בעד שיטה רגיונלית, בסדר? זו התפיסה של האמיתים. אנחנו מתעסקים פה ולא בחיפה, לא בעין גדי כרגע. לא שאני רוצה לפגוע בך חלילה, אבל... תתאם את עצמך לראש שלנו. אנחנו תופסים מומחיות אזורית. ועם קריצות אזוריות. לחבות. בכל אופן... מה אמרתי? כן, אז אמרתי שהכוח העיקרי שהכריע גורלות היה הכוח הרחוב, היו סוסים שנחלקו לשני סוגי כוחות, כוחות שהיו יותר כבדים והם נלחמו בשיטות הקדומות יותר אבל מאוד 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 אפקטיביות, וזה עם רובים שעליהם יש פגיונות כידונים, כן, כידונים, כמו שחיר אחיר, עד אבא שלי עוד היה לו באופן תקני, היה לו כידון בתרמיל, בצהל, והמורשת הזו ירדה לאט לאט, והם בתוך כדי רכיבה היו פורצים, ואני לא נתאר את זה נטורליסטי, אבל זה מאוד אפקטיבי, מאוד מאוד קשה לעמוד מול כוחות כאלה, לא נעים בכלל. ולעומתם היו כוחות אחרים שהיו רכובים, אבל הרכיבה הייתה יותר של הנאה של כוחות, ולכן כנסתערו רגלית עם רובים רגילים, ועדיין המודלים לא היו ברורים. עיקר ההסתערויות היו עדיין עם רמחים, עם כידונים. לכן היו המון המון סוסים, אנחנו לא מתארים לעצמנו, זה לוגיסטיקה עצומה, זה עשרות אלפי סוסים במסע המלחמה. נכון, אבל קודם כל מים, חם פה, ואנחנו מדברים עדיין לפני החורף, זה סוף הקיץ, ועדיין, ובעיקר בתקופה שאנחנו מדברים, ממש בימים שמגיעים לכאן, תחילת נובמבר, ממש חמסין, ימי חמסין, והסוסים צמאים לחלוטין, לכן הם כולם צפופים פה מסביב לבאר הזאת, ומסביב לעוד כמה בירות שהיו כאן, וזה היה נתון שהוליך בעצם את המתכננים, קודם כל את אנשי המודיעין, לאסוף אינפורמציה מנילי, מבדואים, מלורנס ישרף, מכל מקור אפשרי, לצרטט איפה הבירות, איפה מקורות המים המשמעותיים, שאפשר בזמן קצר, לא להישאר ימים על ימים, להשקות עשרות אלפי סוסים. משימה ממש לא פשוטה. שימו לב שבתמונה אתם רואים גם את הפתרונות ההנדסיים, כדי להזיז מהר יותר את עניין ההשקיה, מקימים בריכות מיריות ברזנט. אולי אפשר לראות את זה שם. וגם הביאו מנועים לפעמים כדי לגרום לשאיבה מהירה יותר. עכשיו נשים את הדברים בהקשר של הזמנים והאסטרטגיה כולה. ארץ ישראל אמורה הייתה להיחבש כדרך רוב מהלכים ההיסטוריים על דרך הים, על ויה מריס, ממצרים ללכת דרך עזה, להיכנס, זה היה התוכנית, והתוכנית הזו לא עבדה. לא ניכנס לפרטים, אבל שני מאבקים, שתי מלחמות, שני קרבות גדולים, מערכות גדולים על עזה, נגמרו בתחילת 1917 בשברון לב גדול ובהדחת גנרלים, שזה שברון הלב הכי גדול שיש. עזוב את אלפי הרוגים ששכבו שם. והגיע אלנבי, ואלנבי בסוף שוכנע שהדרך הנכונה, דיברנו על זה ארוכות בהוג' ולכן אני לא אחזור על זה, יש הרצאה שאברהם הסריט אותה של אולי 50 דקות של הקרב הזה, אז אני אגיד רק מיילסטונס. לא, שההרצאה נמצאת. כן, ההרצאה, הכל מעולה לאינטרנט, ואז מי שמתעניין יכול למקבל ואין לו סבלנות, יכול להיות שם הרצאה מסודרת, וכאן נעשה רק את המיילסטונס. בכל אופן הוא מבין את העניין, ולכן הוא הולך באיגוף. במקום ללכת דוח עם הראש בקיר על עזה עם כל הביצורים שלה, ובעיקר המגבלות של הצברים שלא נתנו לסוסים להתפרץ, מסוכות צבר בלי סוף לכל מקום שהביאו לממש אסונות, במקום שהחיילים יתקרו, החיילים נתקרו. אז הולכו לאיגוף, שהיה תוכנית מאוד מדודה אם הסוסים יעמדו בזה מבחינת החום, מבחינת מים, ובסוף הוכרע שיעשו את זה, ואנזק עשו את הסיבוב. דרך אנזק הוא חלק מהקורפוס המדברי הרחוב, רחוב על גמלים ורחוב על סוסים. והם מגיעים לבאר שבע, וב-30 באוקטובר 17 הם מסתערים בהסתערות המפורסמת שתשוחזר שנה הבאה עוד פעם, פעם שנייה, לפני זה ב-2007 שוחזרה. שוב יגיעו אוסטרלים לארץ וידרו על סוסים ויכבשו את באר שבע. איגוף מאיפה? הם הגיעו לאיגוף מאזור רפיח ואזור בארי, ויקפו דרך אזור רביבים, דרך רביבים הלכו לכיוון נבטים של היום, ומשם, אני מסביר, ומשם הסתערו על תל שבע ועשו סיבוב ורצו במהירות אדירה לבאר שבע. למה? בגלל הבארות. כן,
הנה יש לנו איש באר שבע פה. כדי, כי אם הטורקים יספיקו, וזו הייתה התוכנית הטורקית, ובאמצעות בעצם שאנחנו אומרים טורקים זה כוח רב לאומי, זה גרמנים, אוסטרים, הונגרים וטורקים. בפיקוד טורקי של כאילו, הגנרל האזורי, יושב פה ארמיה שלמה של טורקים במרחב הזה, והגנרל פון קרסנשטיין הוא בעצם הבוס, הוא ממלכד את הבארות של באר שבע במטעני חבלה, והאנגלים יודעים את זה, ויש מרוץ עצום להספיק לפני שהבארות יקרסו, והסוסים יישארו בלי מים, ויהיה אסון, כי אי אפשר להמשיך, אי אפשר להשקוט, לא יודע, אין פתרון לעניין הזה, והם הצליחו, הם הספיקו לפני הטורקים ושתו מים. אלנבי לא נרגע מזה שבאר שבע ידעו, כי באר שבע לא היה לה חשיבות עצומה, הייתה עירה מאוד קטנה. התוכנית שלו הייתה להיכנס לתוך ארץ ישראל, ואז הוא, עכשיו הוא היה עמד בלבטים איך לעשות את זה. בדרך הטבע הייתם חושבים, וככה גם הטורקים חשבו והגרמנים, שהוא ירוץ מבאר שבע על ציר ההר, דרך דהריה, חברון לירושלים. בסופו של דבר, מה חשבו כל הזמן המוסלמים? יש לנו מסע צלב חדש. אז המודל יהיה דומה, אותם רעיונות, אותם מסרים, אותם דברים. ואלנבי התחכם. והחליט ללכת בעקבות בורות המים, אמרנו, דיברנו על זה ברוחמה גם, למשוך לכיוון תל פור, לכיוון פורה, תל נג'ילה, תל חסי עם המון מעיינות תנים שיש מעט, לאזור השקמה, לאורכו, ולאזור אוג' ולכן הוא החליט מבאר שבע שנמצאת ממש מדרום לנו למשוך בגזרה הזאת פחות או יותר לכיוון צפון מזרח ולא צפון ישירות לדהריה. אבל עד שישקו את כל הסוסים, הפקודה של אלנבי הייתה מי שמתדלק, מי ששותה ואוכל ומחליף תחמושת, זז, לא נשארים בבאר שבע. ולכן כבר כוחות גדולים בפיקודו של קולונל ניוקומב טיפסו כאן בגבעות ועלו לדהריה. המודיעין והערבים כנראה הביאו אינפורמציה מיד לטורקים וזה, ואז פון קרסנשטיין עושה טעות גדולה, נופל בפח הזה ואומר, אכן קורה מה שסברתי שיקרה, רוב הכוחות שלי מרוכזים בין באר שבע לבין תל שוקת, וזה בדיוק קו הטילים שהולך ממש כאן, תל שוקת, לאחר מכן אזור סנסנה, לאחר מכן תל חליף, לאחר מכן תל שריה שזה ליד רעת, ואחר כך עורר, תל עורר שזה אזור נתיבות, בואכה הים לעזה. כל זה היה קו מסודר, דיברנו על זה ארוכות, לא ניכנס לזה. אבל הכוחות היו בעיקר מרוכזים לכיוון עזה, ואז הוא הסיט הרבה כוחות מזרחה לכיוון, וקולונל ניוקום עם כל הפרשים שלו והגמלים נפל בשבי של הגרמנים והטורקים. אבל אלנבי הקריב אותם, אני לא יודע שהוא רצה שזה יקרה, אבל הקריב אותם, ובינתיים הוא זרק את הכוחות מתל שוקת דרך סנסנה לכיוון הזה כדי לפרוץ לכיוון, כמו שהוא אמרנו, לכיוון רוחמה, לכיוון הוץ', לכיוון המים ומשם לשפלה, ולהגיח לאזור ירושלים מלמטה, מאזור הצומת, מאזור תל שחר. כן? ואז אנחנו נכנסים למצב שכאן הטורקים שלוקחים בשבט יוקו מבינים שיש לחץ גדול באזור הזה, עדיין יש להם פה הרבה כוחות לטורקים, ולכן המעבר מכאן לגזרה של המרכז הוא לא פשוט, ומתנהל כאן מסביבנו, בעיקר סביב לקיבוץ לב של היום, לתל חליף, קרב גדול, יש כוח ארטילרי הונגרי גדול, אוסטרי-הונגרי עצום, יושב על התל ומפגיז את האנגלים וקוטש אותם בדרך אל התל הזה, והאנגלים, אמרנו חמסין, לא מצליחים להגיע לבארות תחת האש הכבדה הזאת, חוזרים אחורה לתל שוקת ולבר שבע לשתות מים ושוב באים, זה לוקח ארבעה ימי קרב להשתלט על הקטע הקטן הזה עד הבאר, עם המון הרוגים, המון הרוגים שנקצרים במנורות, במכונות יריה, וזה מאוד עצוב כאן. אבל מכאן... הרוגים, זה הרוגים שקבורים בבאר שבע? כן. גם. מכאן, הלחץ יעבור למרכז, זה דיברנו על זה באוג' לתל שריה, שהוא תל ציקלג האמיתי כנראה. זאת אומרת, העניין הזה של ציקלג פה בעצם לא עוזב אותנו, ונדבר על זה בהמשך. ולאחר שהם מתגברים על תל שריה ועל קו ההגנה, דמוי הסובייטי של כמה מדרגות של הגנה, יש כוחות לוחמים ראשונים, עליהם עוד קו הגנה, מה שהטורקים פרסו בהיקף של ארמיות, שתי ארמיות, זה, אנחנו לא מבינים איזה עוצמה, שמלחמת עולם הייתה בארץ ישראל, זה לא שם, זה מלחמת עולם. אבל לא כמו בצרפת, זה לא הייתה של עמדות, זה היה קרב תנועה.
והאנגלים עשו פה דברים עצומים. למשל, תדעו לכם שגנרל שובל שעמד בראש אנזק, זה סי עולמי. הוא הנהיג את הכוח הגדול בכל ההיסטוריה שהתנהיה על סוסים וגמלים. לא היה כדבר הזה אי פעם, ולא יהיה גם, כי יותר לא חוזרים בזה. אי אפשר לדעת. ולכן הוא המריא את הקריירה הצבאית שלו, הוא עשה כאן, ומי לוטן את גנרל וזה, הוא הגיע פה לגנרל, הוא גמר באותו תציינות הכי גבוהים מרחובות, כן? שם מיטל, היינו שם בטיול, מבית ספר דשליט, הוא יגיע להיות רמטכ"ל צבא אוסטרליה. ובמלחמת העולם השנייה הוא כבר מבוגר, הוא יקרא לאנגליה ויהיה יועץ ראשי לרמטכ"ל האנגלי בקרבות מלחמת העולם השנייה. וכל זה הוא מההישג הקרבי הזה, הצום שלו, שהוא הגיע מבאר שבע, 130 בחודש, ועד 14 לנובמבר, 15 הוא כבר יהיה בתל גזר. עם סוסים, בקרב תנועה מהיר, הכי גדול, מהיר כמעט בהיסטוריה, כשהוא מפקיע שלוש פעמים גזרות הגנה של של הטורקים. קרבות מרר, קרבות אזור גדרה, קדרון, ועוד ועוד. הוא מוטט להם את הקווים כל פעם מחדש, במהירות אדירה. זהו, אז זה מה שיש לי פה. אז מה שיש לנו כאן זה בעצם רמז למשהו גדול יותר, חוץ מהקרב האדיר שהיה כאן. ויש לנו, כן, ויש, ועוד הקשר, עניין חשוב לנו ביותר, זה העניין של הכרזת בלפור, שהייתה קשורה פחות לקרב כאן, אבל מה שקרה יומיים שלושה קודם, שחיכו להצלחה ברמה הצבאית טקטית כדי להגיע לבשורה מדינית. היה לחץ עצום של היהודים, של ויצמן, בעיקר של הברון רוטשילד, שהאנגלים ייתנו הצהרה מדינית לגבי פתרון לאומי לעם היהודי. והאנגלים פחדו, ניסו, ואחרי שנכשלו פעמיים בעזה, וזה, הם פחדו לדבר על זה, הם לא היו משוכנעים שארץ ישראל תיקנה בידיהם, שהטורקים יעזבו. המעולם עמדו גרמנים, זה לא היה קרב פשוט, הם לא ידעו. הטורקים לא היו יריב קל, האנגלים הקריבו עשרות אלפי קורבנות כמו בכיבוש ארץ ישראל. והכל היה מוטל על הכף, ולכן שהיה להם את ההישג של כיבוש באר שבע, ניצלו את המומנטום גם הדתי. שבאו ואמרו לראש הממשלה האנגלי, באר שבע עיר האבות של אברהם אבינו, והוא מיד זכר את אוזניו, הוא ידע על מה מדובר. אומרים שהוא ידע יותר טוב על את השמות של היישובים בארץ ישראל, מאשר כל הקרבות העצומים שהוא ניהל באותו זמן בגזרת צרפת, והפסיד בהם. ושם הוא לא זכר את השמות אומרים, אבל שאמרו לו כל שם ארץ ישראל, הוא אמר מהאצבעים במפה, הנה זה פה, זה שם, זה הוא ידע הכל. ולכן יצאה הכרזת בלפור, ואפשר להגיד שמכאן, מהשני הקרבות האלה, באר שבע, ופריצת הקו הטילים הזה, הקו של לרוחב הארץ והדהירה צפונה, באה לנו באשת צורה על מגש כסף, חצי מלוכלך מגועל בדם, מדינת ישראל. כמה זמן זורס סוס בין תדלוק לתדלוק? סוסים? כל יום. עניין של קילומטראז', אם הם רצים, אני יודע, 20 קילומטר בדהרה, הם צריכים לשתות. 20 קילומטר. כן. חבר'ה, אנחנו זזים עכשיו, אבל לפני שזזים, תפנו את המבט מזרחה. הגבעה המיוערת מולנו, שם בשוליים שלה ישבנו לאכול, אם תשימו לב, בקצה השמאלי למעלה רואים איזה קרחת כזאת, זה הגבעה שאחריה, וזה תל חליף שאנחנו מזכירים אותו כל הזמן. מזכירים, אבל לא ראינו אותו. אז פה... לא חולייפה. השם הרבה יותר מסובך, חוולפה. אז זה התל, החוולפה הזה נתן פה את השם תל חליף, חורבת חליף שאנחנו עולים עליה עכשיו. רק זה נשאר עם ציקלג, את הסיפור של ציקלג הרבה בין חנב. אנחנו עולים פה על הגבעה ממול. שנקראת חיר בית חליף, עוד פעם, חורבה פחות או יותר ממה שכבר ראינו. זה הגבעה הקרחת הזאת פה מולנו. אנחנו עוד מעט נעלה עליה, נראה כמה דברים, והסיום יהיה בחלקת החלמוניות. בתקווה גדולה שעוד יש. שהשאירו לנו משהו. כן, אני לא אמרתי את זה בבוקר, שאנשים לא יסתובבו וילכו, אז פה אני כבר מרשה לעצמי להגיד. אבל נראה חלמוניות. עברנו קטע של יער להב במסע די מזורז, פשוט אנחנו קצרים בזמן. אם שמתם לב מה שכתוב בשלט, הבאר הזאת שאנחנו עומדים לידה היא באר ביזנטית. זאת אומרת, אנחנו יודעים שהיה פה יישוב ביזנטי, כי בתוכנית הטיול יש גם ביקור בשתי כנסיות ביזנטיות שנמצאות פה למעלה על הגבעה.
זאת אומרת, התל הזה היה מיושב בתקופה הביזנטית, אנחנו כבר יודעים עכשיו. אבל בשלט כתוב עוד דבר, ש100 מטר מפה יש באר, אולי העתיקה בארץ, ואם לא הכי עתיקה, אז בין העתיקות, מהתקופה החלקוליטית. והבאר הזאת נמצאת, אם תסתכלו פה, במעלה הוואדי יש שלט פח, לידו יש באר, גם כן מכוסה, זאת אומרת מוקפת בזורג כזה. מעלה הוואדי. מעלה הוואדי? יש שם שלט פח. אוקיי. לידו. אוקיי. אז מי שרוצה, בשתי דקות שעוד נשארו לנו לקפוץ לראות את זה, בבקשה. את הבאר העתיקה? הבאר היותר עתיקה, היא קצת פחות מרשימה מזה. אבל היא כמעט הכי עתיקה בארץ, לדעתי הבאר שהתגלתה בכניסה למושב היוגב היא יותר עתיקה ממנה. אה כן, מול המחנה שלכם, הלגיה. כן, מול היוגב, בדיוק, מול הכניסה ליוגב. אז מה זה אומר? זה אומר שהייתה פה התיישבות כבר בתקופה החלקוליטית. ואם אנחנו באמת נלך אחורה, אז פה לא רחוק על הגבעות האלה, ליד המצפה, המצפה של הר להבים, זה נקרא הר להבים. ליד המצפה, מצפה להבים, שמעל ג'ו אלון, מי שמכיר את המקום, התגלה מתחם של בין 11,000 שנה, של, זה נקרא התרבות הנטופית, אדם הקדמון, הוא נחשב כבר, הוא נחשב לאדם הקדמון, לתרבות הנטופית. למעשה, זה התרבות שהתחילה את ה... מה שאנחנו מכנים ציוויליזציה. הם הראשונים שהתחילו לייצר מזון, לייצר מזון ולא רק ללקט או לצוד, זאת אומרת, בוא נגיד, יצרני מזון, זאת אומרת הם התחילו... מה זה יצרנים? מה זה מערבבים עם... לא, לא, הם התחילו לגדל דברים. מעבר לזה גם יש סימנים ראשונים של התפתחות אומנותית, פה ושם עושים ציורים וכאלה. אז זה התרבות הנטופית. לפני 11,000 שנה הנציגות שלהם פה באזור זה פה למעלה ליד איזה מתחם של 3 דונם ליד המצפה. אחר כך בתקופה החלקוליטית כבר יש לנו יותר יישובים. יישוב אחד היה פה, ויישוב שני היה בתל חליף, זה נקרא מדרגת חליף, בחלק התחתון של התל. גם שם יש יישוב מהתקופה החלקוליטית. מאוחר יותר יש לנו רצף בתל חליף, רצף של תקופות עד כמעט עד ימינו. אין לנו עכשיו זמן לעשות את כל הסקירה. אנחנו נמשיך עכשיו ונעלה לחורבת אבו חוף. עוד דקה, רובן יגיע ואנחנו נלך. אז פה המקום להמליץ להיכנס לאתר האינטרנט של ערוץ אחד. יש שם סדרה כבר שכל יום ראשון בשעה 9 בלילה על ההיסטוריה עם כל הארכיאולוגים הכי בכירים בישראל. היו כבר 2 פרקים, אז פשוט תראו את זה. וביום עכשיו מי שרואה את זה בשידור חי, מה שנוח, אז יש ב-10 בלילה ברשת ב' יש דיון עם היוצרים ועם הארכיאולוגים, חלק מהארכיאולוגים שיהיו בתוכנית. אז כל מה שדיבר על התרבות הנוטופית, ולפני זה הנושא של ה... פלסטיק, ולמטה יש בטח גם בד גיאוטכני, זה הכל כדי להגן על הפסיפס. אז זאת הכנסייה הראשונה, ואנחנו עכשיו, אם כולם הגיעו, פשוט נקום ונלך פה למטה 50 מטר, 100 מטר, ונראה את הכנסייה השנייה. וקצת יותר מרשימה מהכנסייה הראשונה שראינו, כי שרדו בה קצת יותר אלמנטים ופחות צריך להפעיל את הדמיון מה שבכנסייה הקודמת. הדבר הכי בולט פה זה האפסיס הזה היפהפה. הסלע הוא סלע קרטון, הם לא טרחו להגיע לסלע גיר קשה, הם פשוט השתמשו בסלע המקומי, ובאמת היה קל, יותר קל היה לבנות, אבל גם יותר קל זה נהרס.
לא שומעים כלום מאחור. אתה לא מחזיק את זה יציב, ולכן הרבה פעמים תורת הנעלה. לא, אז תשים את זה לתוכו. קיצור, אני אומר, חתכו פה קצת בהשקעה, הם לא הביאו אבן גיר, הביאו לעמודים, הביאו אבני גיר, אבל את האבסיס בנו באבן מקומית, ולפי דעתי גם היה מצופה כנראה בשייש, אז זה לא נראה כל כך גרוע כשזה היה בפעולה. החיסכון הזה שהם חתכו באבן גם גורם לבלי, זאת אומרת, האבן הזאת גלויה יותר מהייתה אבן קשה, היינו רואים גם היום דבר יותר מרשים, אבל נוותר להם. אז יש פה את האבסיס המרכזי הגדול, מצד ימין ומצד שמאל רואים חציבה, היו שתי אבסידות קטנות יותר, שהבנייה שלהם לא שרדה, מה ששרד זה בצד הצפוני, מעין קיר תמך שמגן על המבנה של הכנסייה. עכשיו פה מתחתיי יש, מי שיגיע לכאן יראה שיש פה ירידה לחלל תת-קרקעי, כל החלק מתחת לאזור הזה שאני עומד הוא מעין מערה או מרתף, זאת קריפטה, וכאן בדרך כלל שימש לקבורה, הקדוש של הכנסייה היה קבור פה בדרך כלל. זהו, בעולם המבנה הוא מבנה של בזיליקה, שתי שורות עמודים, אנחנו רואים חלק מהבסיסים וחלק מהעמודים. בצד המערבי רואים את הסף של הדלת, זאת הייתה הכניסה הראשית לכנסייה. זה מה שאני יכול פה במבט לדמיין. רצפה אין פה כרגע, אני לא יודע אם הייתה פה רצפת פסיפס, כנראה שלא, אולי הייתה רצפת תבן, אולי, לא יודע. לא יודע, אני לא מצאתי לא חפירה של זה, או שאני לא יכול להגיד לך. הלך לצל, הוא צודק. טוב, לוחצים עליהם בעזרת הבורג ומוצאים עד הטיפה האחרונה של האסיס. אז הבור הזה כנראה הגדילו אותו באיזשהו שלב, הוא לא צריך להיות כזה גדול, אבל זה בור במקור זה בור לאיגון בורי. עכשיו יש פה שתי בריכות, בריכה אחת קטנה שהאסיס נזל אליה בהתחלה, וזה מעין בור שיקוע, נתנו למשקעים לשקוע, ואת האסיס היותר צלול הזרימו לבריכה הגדולה, ופה זה הצטבר. תירוש. כן, גם זה היה מרוצף בפסיפס, והיו פה אפילו איזה מדרגות לרדת כדי לאסוף את ה... פה רואים את הפסיפס. בבור הקטן, בבור הזה, וגם פה במשטח. אבל יש בקצה במשטח יש לך. במשטח. כן, במשטח יש שעריות, כן. טוב, זהו. אמרנו כרמים וזיתים. היה עוד גידול אחד חשוב, אבל זה גידול, בדיוק, גידול בבעלי חיים, מעבר למקנה שגידלו פה גם יונים. אנחנו הולכים עכשיו לקולומבריום, וכבר אמרתי, קולומבריום בנוי, מגדל קולומבריה בנוי, פשוט לא חצוב בסלע, בנוי. המגדל הזה, תראו את הקוטר שלו, עוד רגע נגיע. תראו את הקוטר שלו ותבינו ותחשבו שאם כזה קוטר יכול היה להגיע בקלות ל-8 מטר גובה, 8 מטר זה כמעט 3 קומות של בית. עכשיו תסתכלו כמה תאים יש במטר מרובע ותעשו חשבון קטן, תחשבו כמה אלפי יונים אפשר לגדל במגדל אחד כזה. הרבה מקדונלדס. כן, עכשיו אנחנו הולכים פה 20 מטר לשם, צריך לחשוב למה 20 מטר לכיוון הזה אנחנו מגיעים למגדל, לשרידים שלו, שם אני אמשיך את ההסבר. יש עוד פה דקומה לארץ, יש מגדל? יש, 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 יש. Thank you.
ידעו את האיכות. אתה נקנה ואחרי, אתה יודע, אתה לא ידעו. זה מישהו בעמוד הזה. אתה יודע, יש לי... הגודל המקסימלי של יונה זה קצת לפני שהיא מתחילה לעוף. ברגע שהיא מתחילה לעוף, מתחילה להכיל שרירים, המשקל יורד. בן יונה מגיע... רבותיי, אני מבקש הקשבה. חבר'ה, אני מבקש לסיים את השיחות. הגענו פה למתקן השובח, אנחנו קוראים לו שובח, לא קולומבריום. שובח יונים, כולם יודעים מה זה? למה שובח ולא קולומבריום? כי קולומבריום ניתן השם כשגילו את מערות הקולומבריה פה בשפלת יהודה. מי לא מכיר את המערות של מרישה? כל שפלת יהודה, נערות שחצבות יפהפיות, כן? עם חציבה של כוכים לגידול יונם. היה פעם ויכוח גדול אם זה לגידול יונים או שזה קבורה בקרמציה. היום כבר כולם מקבלים את העניין הזה של יונים. עכשיו, להבדיל ממערות הקולומבריה, אז יש גם גידול יונים במגדלים בנויים. פה יש לנו דוגמה מצוינת, זה המגדל הראשון, אני חושב, שנחפר בארץ. למזלנו הטוב, אז נשארו גם שתי שורות, לפעמים פחות, אבל של תאים, ככה שאין בעיה איתו. יש שם בתמונה, הוא מראה שם את המבנה שלם. השחזור, בסדר. אז בואו נמשיך. מתקן כזה יכלו להיות משהו כמו 4,000-5,000 יונים. מי צריך כל כך הרבה יונים? ועוד דבר, לפני שאני, תחשבו מי צריך כל כך הרבה יונים, ותחשבו על עוד דבר. את הקולומבריום הזה חפר הארכיאולוג שכבר הזכרתי אותו בתחילת הטיול, דוד אלון ממשמר הנגב. עכשיו הוא טען, אמר בשיחות בעל פה, שהוא זיהה פה בשטח הקרוב לפחות 10 ערימות אדמה, חורבות, משהו שמתאים להיות קולומבריום. זאת אומרת שאם חופרים ימצאו בהם קולומבריום בפוטנציה. קולומבריומים בקולומבריה בפוטנציה. דרך אגב לא אומרים קולומבריומים, כמו שאני טעיתי עכשיו, קולומבריום. קולומבריום זה אחד, הרבים שלו קולומבריה. כאן חפרו שזה נמצא? זה חפור, כן. גם חפור? כן, כן. חפור, משוקם, כן. אז תחשבו, אני אומר פה 4,000 יונים, אתם יודעים מה, אתם לא מקבלים, אני אסכים איתכם על 3,000 יונים. בסביבה של אבו חוף הוא מצא 10 כאלה, נגיד שרק 7 מהם באמת יהיו קולומבריה. אז ביחד 8 כפול 3, משהו כמו 24,000 יונים. היישוב פה לא כזה גדול, אז מי צריך כל כך הרבה יונים? אפילו הספקה של מקדונלדס זה לכמה שנים מה שיש פה. אז בואו, מי יכול להגיד לי למה צריך פה יונים? זה כתוב שם, קורבן של היולדת למשל. כן, מאוד. זה כתוב שם. אני לא יודע, אני לא קורא את השלט. קראנו. אז מי עוד יכול להגיד לי, בלי שאני אקרא את השלט, תספרו לי מה שקראתם לפחות. פולחן, אוקיי, צריך להקריב יונים, נכון. אבל איפה הקריבו את היונים? בבית המקדש. יש יהודי אמרת, לא? נכון. גם הם מקריבים. בכנסייה. אני לא יודע בכנסייה, אבל... יש, בוא נגיד, לא רק יהודים מקריבים קורבנות, אבל צריך לקורבנות, אבל... זה לא היה יישוב של חוטאים שהיו צריכים כל היום להקריב קורבנות. עכשיו תגידו לי, צריך את זה לבשר, למאכל? בסדר. כמה? יש פה הרבה. ויש עוד אלמנט אחד, בטח כתוב גם כן,
זבל. זבל יונים זה הזבל הכי טוב שיש ב... בשלשת. כן, זבל יונים. לטיוב קרקעות בחקלאות זה הזבל הכי טוב. אז בפירוש גידלו יונים גם לזבל. עכשיו שאלה אותי חדווה, אם יש עוד כאלה בארץ. אז אני רק אספרים רק דבר קטן, בנגב הצפוני, אני יודע, בשנים האחרונות לפחות 10 כאלה התגלו בחפירות הוצלה כל מיני, אולי אני טועה, אולי כבר יש יותר מ10. יש אחד כזה בעיר הבדים, יש הרבה בקיצור. ומעבר לזה, אני אישית השתתפתי בחפירה של קולומבריה. בשבטה חפרנו 4 מתקני קולומבריה, בסעדון 2, יש לנו עוד כמה בפוטנציה שעוד לא נגענו בהם, אבל זה ברור שזה קולומבריה. אז תבינו, יש בנגב, מה שאני יודע, מעבר לאלה שהתגלו על ידי אחרים, בסביבות 20 מגדלי קולומבריה, שחלקם 6 חפרנו כבר והיתר בפוטנציה, כן? הכל החקלאות. והכל החקלאות, ושם הסעיף של הזבל מקבל את המקום הראשון, את הקדימות. ואגב, יש צורה של צלב פה. ואין לזה שום משמעות דתית או משהו, זה פשוט לקבל עוד, לנצל את החלל ליותר יונים. אז חילקו אותו פה עם 2 קירות מחיצה ל4 תאים כאילו, וגם מבחינת הקונסטרוקציה זה מחזק את המבנה, כי אמרתי שמבנה כזה יכול להגיע גם ל8 מטר גובה. עם כזה קוטר, הוא יכול גם להיות 8 מטר גובה. אתם רואים את העץ הזה? לפחות עד גובה העץ זה היה. לפחות. אז תארו לכם איזה דבר ענק זה היה. כמו בציור שם, בקיצור. אתם רואים? הציור, הגובה שלו יותר מהקוטר. מה היתרון לבדות למעלה? מה אתה עושה? יש כאלה שבונים למטה? יותר קל לבנות למעלה, מאשר למטה. עכשיו, לא בכל... תראה. לא בכל מקום... קל לחצוב את ה... לקלף את הנרי בגלל הקרטון. לא, הנרי זה לא בעיה. אתה עושה חור, אתה חודר אותו ואז אתה עובד בקרטון. הבעיה, אם תראית פה, בתוך הבתי מערה, פה זה כבר לא קרטון כזה, זה כבר גיר, אומנם שכבתי, אבל גיר. יש שם שכבות של גיר. חופרים שם, איפה שיש. לא. אתה בחציבה, אתה צריך כבר לחצוב. בקרטון זה נוח, אתה חוצב, אתה ישר עושה את הכוחים, חציבה מדויקת מהתחלה. פה אתה מוציא בגיר, אתה מוציא חתיכת, הוא נשבר איך שהוא רוצה, כן? בגלל השכבתיות שלו. לעצב את הכוחים זה לבנות, זה כמעט לבנות את המגדל הזה. אז יש כל מיני שיקולים. בנגב אין להם את ה... זה גם עניין של תרבות בעצם. איפה שאתה יכול, איפה שאתה רגיל לבנות, איפה שאתה רגיל לחצוב, אתה תחצוב, איפה שאתה רגיל לבנות, אתה תבנה. זה פשוט, זה פרט מרשע, זה פרט מסוים באזורים מסוימים בשפלה שיש אותו, והוא גם נוח לחציבה מצד אחד, וגם לא נופל ולא קורס מעבר, יש בו משהו שהוא גם נוח לחציבה, והוא גם כן, אתה יכול להקות ולהוציא לבנה לבנה, אז הפונקציה הייתה בכלל הוצאה של לבנים בשביל לבנות בתים. בדיעבד, יש פה את החלל, בוא ננצל אותו לקולומביים. ואת פה יש כאן משהו שהוא מלכתחילה נבנה בשביל. תודה, סגולה. אני קצת אוסיף על מה שהיא אמרה, זה מה שהיא אמרה באמת אופייני לבוחות הפעמון. זה... רבע שעה שמענו לי במערת צדקיהו. שחפרו מתוך הזה כדי לבדות חלל, יכול להיות סבור. כן, זה מחצבות, מחצבת התקרקעית. מה שהיא אומרת זה נכון, במראות הפעמון באמת קיבלו קודם כל את החלל, את הפעמון הגדול, ואחר כך באו ועיצבו בזה קולומבריום, מה שרצו, ניצלו את זה למגורים, לתעשייה, למה שרצו. מעבר לזה, יש גם מערות קולומבריות, קולומבריה, שנחצבו במיוחד מראש כבר לקולומבריה, והן יותר מוצבות, זה לא חללים כאלה גדולים, וזה ממש ראית, לא בטוח ששם הצליחו להוציא הרבה בלוקים, אבל זה נחצב מפרט ספציפי לקולומבריום. זהו, מה עוד? אז כמו שאמרתי, לפחות בנגב הדבר החשוב ביותר היה קודם כל לקבל את הזבל, כמובן שבהזדמנות זו יש גם בשר להאכיל את המשפחה, ואם צריך איזה קורבן להקריב, אז יש גם כן ממה. זאת המטרה הראשית בעצם של הקולומבריה?
באזור הזה זה לזבל. לא, פה יכול להיות, אני לא יודע מה החשיבות הזבל, אם זה פה כמו שבנגב, באדמות הלס של הנגב, זה הרבה יותר חשוב. אנחנו, כמו שרובן אמר כמה פעמים, אנחנו על הגבול בין הנגב, בין הצפון שמעבר לקו הבצורת, לאדמות אחרות, ופה אנחנו באזור גבולי. דרום עלינו זה כבר אדמות לס, משטר הגשמים אחר. אתה צריך, שם אתה חייב לטייב את הקרקע. אתה מבין? עכשיו, פה, ספציפית פה, באזור המעבר, אני לא יכול להגיד לך זה או זה, אבל... בשומרון למשל, בשומרון... בשומרון זה פחות, בוא נגיד ככה, גם בשומרון צריך את הזבל, אבל לא יבנו קולומבריה בשביל זה, כי אדמות פוריות ומים... למה יש שם קולומבריה? קורבן. אמרו לך, יש עוד, לא רק לזבל. זבל, אתה מקבל גם זבל, אתה מקבל גם בשר, אתה מקבל גם אפשרות להקריב קורבנות אם אתה צריך, כן? עכשיו, אם זה יישוב יהודי, אז הקורבנות היה בתקופת בית המקדש. אבל אתה מתחיל לראות את הפונקציה בו זמנית. עכשיו, יכול להיות שאני בניתי קולומבריום, כי אני רוצה לאכול יונים כל יום. אבל מה? בינתיים מצטבר לי זבל. למה שאני לא אזבל את הגינה, אני אקבל עגבניות יותר טובות. עכשיו, צלצל אליו. טוב, אנחנו פה סיימנו. אוקיי, אז רובן רוצה בצל לדבר 3-4 דקות, ואחרי 3-4 דקות של רובן, רבע שעה כזה, אנחנו נלך דקה וחצי ונגיע לחלמוניות. אני מבטיח לא לדבר על זבל יונה. בין בארות ובין ארכיאולוגיה, אז עניין הזיהוי ההיסטורי, גיאוגרפי, הוא חשוב. טוב, אז... נתחיל לפי סדר הדברים, כפי שראינו אותו בטיול. הנקודה הראשונה שאמרנו שעניין השמות הוא עניין שיש מה לעשות בו, אולי תסתובב עם הרמקול לכיוון השני, כן? אז הנקודה הראשונה הייתה קיבוץ דביר, שלמעשה השם הרשמי שלה הוא דבירה. במשך שנים יש מאבק בין הקיבוץ לבין ועדת השבות. עניין השמות הוא לא עניין וולונטרי, לא עניין שבהחלטה שמרצון של קבוצת מתיישבים כזאת או אחרת, אלא הוא עניין שנתון על פי חוק בידיים של הממשלה, שלידה פועלת ועדת, במשרד ראש הממשלה פועלת ועדת השמות, שיושבים בגיאוגרפים, ארכיאולוגים, אנשי תנ"ך ואנשי בירוקרטיה, והם אדמיניסטרציה נקרא להם, יותר שם יפה, והם להם הסמכות לקבוע, והם אונסים ארכגיגית או קופים ארכגיגית לא אחת על הרבה מאוד מתיישבים שמות, מקור המקרה של נווה צור וכדומה. נחזור לדביר, ודביר, למה אני אומר דביר? מכיוון שזה השם השגור על יושבי המקום, הם לא מקבלים את העניין של דבירה. דביר זה קיבוץ שעלה ב-1951, באותה תקופה ממזרח לכביש 40, לכביש מצומת פלוגות לבאר שבע, לא היו יישובים בכלל. להב לא היה קיים, וקו הגבול, קו הירוק, כמו שראיתם, לא היה רחוק במיוחד. סך הכל מאזור הממגורות של היום שם בצומת, על כביש 40, עד כאן זה משהו כמו 8 קילומטר או משהו כזה, והאזור היה ריק. הביאו אותם בתור נחלאים מגרעין, כמו שאמרתי, מנגבה, והסתובבו בעוד כמה יישובים. והם בחרו, הסכימו לקבל את פיסת הקרקע הזאת, עלו על הקרקע, ואז עלה עניין השם. אחד מראשי הקבוצה, מאנשי ההכשרה, הסתכל במפה, וכמו שאמרתי, ראה ריק, לא ראה שום דבר. אבל ראה שיש תל במרחק שהוא נוגע בקו הירוק, ובו כתוב דביר. דביר המקראית שם. כן. ולמעשה מדובר בתל מאוד חשוב, מאוד גדול, שנחפר מאוד, הוא אחד מהחשובים ביותר בארץ ישראל, שנקרא תל בית מרסים, שהוא נמצא היה קצת מחורבת זעק, משהו כמו 4 קילומטר מצפון מזרח לה, על הקו הירוק, על הקו הירוק. וזוהה הרבה על ידי ארכיאולוגים מקראיים בעבר כעיר המקראית דביר, שהיא בנחלת יהודה, וקשורה לסיפור של כלב בן יפונה וכדומה. ואז החבר משק מיד לקח, אמר, דביר, שם מאוד יפה, מצלצל טוב, וזה, יאללה, אנחנו דביר. לקחו את השם, שמו שלט על הקיבוץ, והעבירו את המכתב לממשלה, לכל המוסדות המיישבים, שהם דביר. העניין התגלגל כמה שנים בודדות, והוועדה חזרה ואמרה להם, הזיהוי
של דביר בתל בית מרסים הוא א' לא זוהי ודאי, היום הוא לא מקובל, אבל יותר מזה, העברנו החלטה מהו הרדיוס מסביב לאזור מקראי שזיהינו אותו בשם מסוים, לשם שאפשר לכנות בו יישוב על שם האזור המקראי, התל המקראי הוא היישוב המקראי המזוהה. תל בית מרסים רחוק 6 קילומטר בקו אווירי מדביר, ולכן מבחינת הנוהל אי אפשר היה לתת את השם אפילו אם הוא נכון. לכן, אז חברי המשק מאוד התעקשו, אמרו מה זה מעניין אותנו, זה יש ריק בינינו ובינם שטחי מרעה, אף אחד, אנחנו דביר. אז אמרו להם, בואו נתפשר, ניתן לכם דבירה, דהיינו כמו יוטבטה, דהיינו אל יוטבט, כמו אפרטה, אל אפרט, כן, אי הכיוון, ולכן אתם דבירה, אתם מכוונים אל דביר. ואנשי הקיבוץ לא הסכימו, והיה מאבק גדול מעצם שלטים של דבירה, והם היו מוחקים את ה-A. בחילוף, בסופו של דבר נמצא שגם מבחינה ארכיאולוגית כבר הרבה שנים, מאז ששת הימים שנעשו סקרים ברכס דריה, מצאו את תל רבוד, שהוא כנראה סיכול לאותיות דביר. ומאז משייכים את דביר לשם, כל החופרים, ותל בית מרסים לא מזוהה כרגע בתור יישוב אחד. אז נשאר העניין, לאחרונה מעץ נכנע והשם כבר דביר, מופיע דביר. תחנת הרכבת ההיסטורית שהייתה שם, הייתה מכונה עדיין דבירה, אז הדברים עוד לא יציבים, וזה סיפור שם אחד. לידם קיבוץ להב, קיבוץ להב עלה שנה אחריהם, באו לשם קבוצה, דרך אגב אתם רואים שיש גושי התיישבות, פעם הם דתיים ופעם אם הם חילונים, אז הם גם, זה יהודים לא מסוגלים להיות קרובים אחד לשני שהם לא מאותו פלג אידיאולוגי, אז לכן עושים גושי התיישבות גם על צד האידיאולוגי שלהם, הפוליטי אידיאולוגי, אז עושים גושים של השומר הצעיר למשל, אז דביר יש שומר הצעיר, אז כך גם להב, אז הביאו לשם הכשרה של להב, של הכשרה שקרויה להב, שהביאו אותם לשם את הצעירים, חבר'ה מאוד מאוד צעירים, הם באו גם כמרחובות, וחלק מהם הם יוצאי הונגריה כמו שבדביר, ונתנו להם את המקום, אז כמה, שנתיים לא היה להם שם, אבל כולם היו מכנים אותם ציקלג, הנה הגענו לעניין באר ציקלג. למה ציקלג? כי יש לי אדם תל מאוד גדול, תל שקשה לבטא אותו, חווילפה הזאת, או חליף, תל חליף כפי שמכונה היום, ממש צמודה למשק של היום. הם התחילו בהתחלה קצת מקום שונה, אבל היום הם ממש צמודים אל התל הזה, ומכיוון שזהותה היה מקובל לראות בה את ציקלג, עיר פלישתית מאוד מפותחת שקשור בדוד המלך והחיש וכדומה, המלחמה בעמלקים, אז בשמחה, וזה על פאתי הנגב ופאתי הארץ הנושבת, אז זה הסתדר כאילו ברומנטיקה יפה מאוד, אז זו נהייתה ציקלג. לא עברו כמה שנים וחפרו יותר לעומק את התל, ולא מוצאים שום דבר פלישתי בתל, שום דבר, וגם מבחינת הבארות שלכאורה אנחנו יודעים מהסיפור על ציקלג, צריכים להיות בארות בסביבה מאוד גדולות ורחבות, כל הסכסוכים עם יצחק, אבינו, אז בסוף, אמנם יש קצת בארות, ראינו שיש, אבל זה לא נראה כפי שבסיפור הזה, ואנשי הקיבוץ בשום אופן לא רצו את השם ציקלג, אז בסוף כיוון שגם הבסיס הארכיאולוגי, זיהוי מקראי ארכיאולוגי הושמט, אז ועדת השמות הלכה אליהם ושאלה טוב, אז מה אתם רוצים? ואז הם אמרו, אנחנו רוצים משהו שקשור להתאגדות שלנו, הם גלגלו כמה שמות, והם אמרו, בסופו של דבר אנחנו קבוצת להב מבחינת השם שלהם בתנועה, בהכשרה, ואנחנו נהיה קיבוץ להב, ואכן כך זה היה. לימים, לפני כ-20 שנה אבישר, ממש כזה, הקימו כאן יישוב, כאן מדרום לנו, אתם מכירים אותו בצומת מול רעת, ואנחנו קוראים גם לצומת היום, צומת להבים, שם אנחנו פונים לכיוון תל שוקת ולערד. היישוב להבים, גם הוא היה סיפור של שמות. וועדת השמות באה ואמרה, יש לנו שם נהדר לכם, צומח שיח שהוא פרחוני מאוד יפה ויש לו מופע מדברי, וזה צמח השלהבית, יש פה להב, אז אנחנו ניתן לכם גם שם של פרח, כל הרחובות שלכם שמות של פרחים, כמו שנהוג ביישובי וילות חדשים של בני ביתך, ואז, אבל הם סרבו, ובסופו של דבר הם קלטו את השם, נשארו עם ההקשר של להב, על שם ההר הזה שנמצא פה מעלינו, מעל החורפה, מעל החורבה, הוא שמו הר להבים. עכשיו, הר להבים הוא לא הר סתמי, קוראים לו הר למרות שהוא עדיין גבעה בשפלה. הוא בעצם השיא הארצי של כל השפלה. השפלה בנויה ככה. בצד זה דרום, אז ככה. החלק העליון מסתיים פה, ומפה היא גולשת כבר על כאן, זה כבר מתחילים הגבעות שמשמאל הם כבר רואים את בקעת
ביישוב של הבדואי פה. מה? לא רק, פה משמאל. לקיה. ולקיה, אנחנו כבר רואים את כל השפלת בית של הנגב, שפלת באר שבע. ולכן הסיום של השפלה בעצם הוא כאן, וגם התת יחידה שקרויה בחלוקה טיפה מלאכותית של השפלה הגבוהה הדרומית, אז כאן היא מסתיימת. אנחנו נמצאים במקום בעל הרבה, אמרנו, מפגשים וסיומות של יחידות נוף, והר להבים, כיוון הנטייה הזאת שאמרתי עליה, או למעשה הגבעה הזאת להבים שמעלינו עם התצפית של קרן קיימת, היא 518 מטר מעל פני הים. בצפון, אם נלך לכיוון צורעה, שגם שם זה נראה שהגבוהות הן די גבוהות, מעליה יער הנשיא, מעל בית שמש, ממערב לבית שמש, מעל עמק נחל שורק, אז הגבוהות מגיעות ל-460-430 מטר מעל פני הים. אם בינינו, בין להבים, לבין יחידת בית שמש, מכאן לכיוון בית גוברין, בקצה היותר צפוני של היחידה הדרומית, כן? אזור נחל הדוראי, ממש כזה, אז הפיקים הם 480. זאת אומרת, במפורש יש ירידה שמשתפלת לכיוון עמק ישראל, לכיוון עמק הילון. הגיאולוגים סבורים שזה חלק מהלחץ של המסיב הרבו נובי שלוחץ מדרום וכנראה גרם פה לכימותים יותר גבוהים. וכתוצאה מזה יש פה באזור הזה התרוממות שפחות מושפעת שם. שם אחרון ובזה אני מסיים, חצינו רכס של צפון להב. רכס השמורה שהיה שרוף ברובו לצערנו, אתם זוכרים? העלייה הראשונה המשמעותית שעלינו וחצינו, ומימיננו, מצד מערב לנו, גם כשהיינו בבר ציקלג זה התנסה ממש מעלינו, ראינו גבעה מאוד מסיבית, מאוד מסיבית. הגבעה הזו קרויה במפות געת, שם מאוד סתמי, ג' עין תף. מה זה געת? אז לפעמים יש להם גם חוש הומור לאנשי ועדת השמות. הם לא ידעו איך לקרוא לגבעה הזאת, ולא היה להם שום קיבוצניקים שבלבלו להם את המוח, ווילנאי כבר מת מזמן. אז הם קראו לגבעה הזאת, בסוף שאלו, מה, היא תהיה בלי שם, תהיה בלי שם, היא יתומה, ניתן לה שם געת. למה? גבעה במפה, בגימטריה, היא געת, מה זה? 473. תפתחו את המפה, זה לא נכון. כמו מטה. זה לא נכון, זה 468. אבל זה לא היה להם מה לעשות עם 468, אז הם יגלו את זה לגעת. יאללה, תודה. טוב, רבותיי. רבותיי, אנחנו עכשיו הולכים 100 מטר לכיוון הזה. ואם יש חלמוניות, נראה אותם. אם אין, אז אני מצטער. אוקיי, אמור להיות.